ברוכים הבאים וברוכות הבאות למחלקה ללימודי אנגלית למטרות אקדמיות של המרכז האקדמי רופין. לימודי אנגלית? נראה לי שהתבלבלתם, לא נרשמתי לתואר באנגלית. לימודי האנגלית מיועדים לכל מי שלומד תואר ראשון ברופין, כולל למי שיש פטור. זה הקורסים שאני מחויבת ללמוד במסגרת התואר. נכון, החל מתשפב כל סטודנט בכל רמת לימוד נדרש ללמוד לפחות שני קורסים באנגלית. קיימות 5 רמות לימוד. טרום בסיסי, בסיסי, מתקדמים א', מתקדמים ב' ופטור. רמת הסיווג של כל סטודנט נקבעת על פי הציון בבחינות המרכז הארצי לבחינות והערכה, מלו, כגון אמיר ואמירם, או הציון בפרק האנגלית במבחן הפסיכומטרי. למידע נוסף אפשר להיכנס לאתר של מלו. אבל איך אני יודעת מה הרמה שלי? פשוט להיכנס לעמוד ציונים באתר רופינט. סטודנט שלא יציג את ציון הסיווג באנגלית עד לפתיחת שנת הלימודים יסווג לרמה הנמוכה ביותר. כל סטודנט יכול לשפר את רמתו במהלך לימודיו, או באמצעות קורסי רמות ברופין, או בבחינות של מלו. הסיווג ייקבע על פי הציון הגבוה ביותר. הקורסים באנגלית הם קורסי רמות למי שאין לו פטור, או קורסי תוכן למי שיש לו פטור. סטודנט ברמת טרום בסיסי נדרש ללמוד 4 קורסי רמות כדי להגיע לרמת פטור. סטודנט ברמת בסיסי נדרש ללמוד 3 קורסי רמות. סטודנט ברמת מתקדמים א' נדרש ללמוד 2 קורסי רמות, סטודנט ברמת מתקדמים ב' נדרש ללמוד קורס מתקדמים ב', ובנוסף עליו ללמוד קורס תוכן אחד באנגלית. סטודנט ברמת פטור נדרש ללמוד 2 קורסי תוכן באנגלית. את קורסי הרמה יש להשלים עד לסוף השנה שלפני האחרונה ללימודים. סטודנט שלא יעמוד בכך, לימודיו יעוקבו עד להגעתו לרמת פטור. הקורסים טרום בסיסי, בסיסי ומתקדמים א' הינם בתשלום נוסף על שכר הלימוד לתואר. את קורסי התוכן ניתן להשלים עד לסוף השנה האחרונה, והם יפורסמו במחלקות הלימוד במהלך שנת הלימודים. אז מעכשיו כל אחד חייב ללמוד לפחות 2 קורסים באנגלית, וזה כמו קורס רגיל עם הרצאות? הקורסים נלמדים באופן משולב, מפגשים סינכרונים בקמפוס ומפגשים אסינכרונים של למידה עצמית והגשת מטלות שבועיות. הנוכחות בקורסים הינה חובה. טוב, הבנתי. בואו נרשם. תקופת הרישום לקורסי הרמות באנגלית בכל סמסטר מתפרסמת באתר המחלקה לאנגלית. מידע על הקורסים והרישום לקורסי התוכן יפורסם במחלקה בה תלמדו, והרישום עצמו מתבצע דרך אתר רופינט. אז זהו, סיימנו? כן, ואם יש עוד שאלות, אתם מוזמנים ומוזמנות להיכנס לאתר המחלקה או לחפש המחלקה ללימודי אנגלית רופין בגוגל.